השוער יוצא, ושער! בצד שני, ושער! איזו טעות שלו. למה? ככה! הנה השלוש אחת! קונאטה מיישר באחת אחת! מקבל את הכדור, עושה גם הטעיה גדולה! הקולאצה! צריך למסור! הקולאצה! חייב לכבוש! והקולאצה כובש! איזה שער ענק! נעזרות לסלליך! והכדור לכם! וזהו ציסקיהו סלליך שמעלה את באר שבע ל-1-0. אתה לא מאמין שזה קורה. אתה לא מאמין שזה קורה. כמו שלא, איזה שער!